שלום רינה. ואיריס? שלום. ואיריס, סליחה. תודה. אנחנו בעיקר רוצים לדבר איתך על החוויות שהיו לך במשך שנים רבות בניהול, גם בלהקת בת שבע, גם בלונדון קונטמפורי ובדור. אבל לפני שנתחיל, בתקופה הזאת, אני רוצה לחזור להתחלה בתור הגדל. מה היו החוויות שלך בתור הגדל? ומה היה האהוב עליך ביותר? יפה, שאלה טובה מאוד. רינה, אני רוצה להגיד לך שעד היום, בשעה 4, לא בכלל חשבתי על הרעיון הזה. מה אני אגיד, איך זה יומה. אבל פתאום נזכרתי שאת אמרת שאת רוצה לשמוע חוויות של התקופה. אז עלה במוחי החוויות, מאחר והעבודה של הרקדן היא כל כך עמוקה, האימון היומיומי הוא כל כך קשה, במשך השנים זה שיעור בשש שעות חזרות, את כל כך עובדת על הגוף, שהחוויה הזאת של העבודה כרקדן היא נשאר אותך כל הזמן. עד היום אני חווה את החוויה הזאת שלי כרקדן, בתוך הגוף פנימה, זה לא עוזר. אני בטוח שהרבה אנשים ככה מרגישים את החוויה הזאת של הריקוד במהלך כל חייהם. נכון שבמהלך השנים יש חוויות, נקודות פה ושם, אם זה עבודה עם קוריאוגרף, אם זה עבודה על תפקיד, אם זה עבודה מסוימת, יש חוויות מסוימות, אבל החוויה הכללית של כרקדן היא טבועה עמוק בכל נימי גופך. כך שזה לא עוזר. עד היום זו חוויה ענקית בשבילי. חוויה נפלאה, ואני מאוד מאוד שמח שעברה את זה. לגבי ההתחלה, החוויה הראשונית, שאני תמיד חלמתי להיות בתיאטרון. הריקוד בכלל לא, באותה תקופה של שנות ה-50, בכלל לא עלה בדעתי שיש דבר כזה כמו רקדן מחולמות, שמאוד אהבתי לרקוד. הייתי אלוף בריקודים סלוניים. ברוקנרול של אותה תקופה, בטוויסט, בצ'אצ'ה, כשאני רוקד במסיבות, כולם היו עוזבים את הרחבה. אהבתי את זה ונתה לי תחושה של חופש בזמן שהייתי רוקד את זה, אבל תחושה נפלאה של חופש. גם הייתי באותה תקופה הולך לראות את כל הסרטים המוזיקליים של אותה תקופה, של ג'ין קלי, פרד אסטר, ממש באותה תקופה היו סרטים מוזיקליים נפלאים, שאני לא אציין אותם בשמות, אבל הם היו נפלאים, שאחרי הסרט אני הייתי עוד בצעדי הריקוד הביתה. עד כדי כך זה היה משפיע עליי. אבל עדיין לא חשבתי על זה כרקדן. תמיד שאפתי להיות בתיאטרון, אבל לא ידעתי גם באותה תקופה, כי אני גרתי בשכונת שפירא, שנולדתי. וההבדל הזה בין הדרום והצפון, אז היה מאוד מאוד מורגש, כי לא, הצפון זה היה כמו חוץ לארץ בשבילנו, לא היינו מגיעים לשם בכלל. כך שגם לא היה לי עם מי לדבר, עם מי לחוות, איך אני מגיע לתיאטרון. אבל יותר מאוחר הייתי הולך לראות הרבה הצגות, איך אני אגיד את זה, שלושת הגרייטרס שלי, שאני מאוד אהבתי אותם, זה הייתה אורנה פורט, חנה מרון ובתיה לנצה. בעיקר בתיה לנצה, כי היה הכל עמוק כזה, והייתי הולך לראות הרבה הצגות שלהם. אבל שוב, לא ידעתי איך לממש את הדבר הזה. בבית בכלל אי אפשר היה לדבר על דבר כזה. למרות שאימי אהבה אופרה, אבל זה לא היה קשור. לאחר מכן התגייסתי לצבא. ובצבא, בשנה וחצי האחרונות, העבירו אותי ליחידה אחרת. ויום אחד ביחידה הייתה הודעה על הלוח שהולכים להקים צוות הבאי ובידור. באותה תקופה זה היה מאוד נפוץ, שבכל יחידה יש לה צוות הבאי ובידור. ומי שיתקבל לצוות הבאי ובידור, הוא ישוחרר מתורנויות ומשמירות. את יכולה לתאר שכל היחידה רצה לבחינות. את הבחינות ניהל צבי פרידלנד מהבימה, בזמנו שהוא היה אחד הבמאים הגדולים, הוא בא עם אסיסטנטית, חודש ימים בחנו אותנו במשחק, קריאת טקסט, הצגת דמות, בשירה, קצת בריקוד, בניגון על כלי. אחרי חודש ימים, היו 10 שמות על הלוח, אני קורא, משה רומנו. זו הייתה החוויה הראשונה. משה רומנו התקבל כשחקן זמר. בכלל לא בריקוד. מה זה, אני התרגשתי, זו הייתה באמת התרגשות. והעבודה הייתה נפלאה, עבדנו מערכונים. בצוות הזה הייתה גם רקדנית מקסימה, שגם שירתה באותו בסיס.
מלאת אנרגיה נפלאה, והיא הייתה עושה את הקוריאוגרפיות לשירה, למערכון, והיא הייתה מסתכלת אליי ואומרת, רומנו תשמע, אתה לוקד בנדר, עזוב את המשחק, בוא לרקוד, אתה לא רוצה לרקוד? ותשמעי, אני לא ניסיתי את זה, אבל אני מוכן לנסות, אז בואי איתי לסטודיו. מי זאת הייתה? הרקדנית הזאת, זו הייתה בתיה, קראו לה. זאת אומרת, לא זוכרת, משפחה שלה, יש לי תמונה שלה. הייתה מקסימה, לאיזה סטודיו היא לקחה אותי? של אירנה גטרי. של אירנה גטרי, לא פחות ולא יותר. אני לא ידעתי מה זה, אבל התאמנתי, הייתי הולך לשיעורים אצל אירנה. השיעור של אירנה זה היה בשיעור אחד, והיא הייתה נותנת קלאסי, מודרני, בג'אז, ערב רב, אבל היא הייתה אישה משגעת, באמת מקסימה. מאוד נשית, מאוד מאוד נשית, ובשלב מסוים היה איזה ערב של מחול באופרה, באופרה הישראלית של אדיס דה פיליפ, היכן שעכשיו המגדל, מגדל האופרה. והיא לקחה אותי בתור סולן, הפרטנר שלה. הריקוד שהיא עשה זה היה של גרשווין, The Man I Love, לא פחות ולא יותר. והיא עשתה את זה בצורת סטודיו של מחולק לחצי, מודרני וקלאסי. ואני הייתי המורה למודרני. אני מאוד נהניתי מזה. נוסף לזה גם חואן דה דיוס, שאז לימד פלמנקו, גם כן יצא ריקוד, גם השתתפתי אצלו, וגם השתתפתי בריקוד של פנחס גבריאל הזה, שהוא היה קוריאוגרף הבית של האופרה, היה מצחיק מאוד עכשיו בדיבור שלו. וככה זה התחיל. תקופה מסוימת גם רקדתי באופרות אחרות. בתקופה מסוימת יצא לי להכיר את ינקלה קנוצקי, שהיה רקדן סטפס מהמעולים שבמעולים. והוא הקים עם צוות כזה שהיינו מופיעים יחד איתו במחזון ביידיש. וגם קצת ברומנית, אבל רוב ביידיש, ככה למדתי קצת יידיש, לשמחתי הרבה. אבל זו הייתה תקופה נהדרת, גם כי זה היה ריקוד משוחרר כזה. לא חשוב היה טכניקה או לא טכניקה, רקדנו ופשוט נהננו. אחרי זה, וזה עוד היה בתקופת הצבא, כרגע. כשהשתחררתי מהצבא ואני חשבתי ללכת לריקוד, כי זה באמת קסמי, אני גם אהבתי יותר את הביטוי הפיזי מאשר המילולי, לא אהבתי לדבר הרבה. היום השתנה הכל, אני מדבר הרבה. אבל אז הייתי בישן, אהבתי את הביטוי הפיזי של הגוף כרקדן. והחלטתי שאני אלך לרקוד, אז אמרו לי רומנו, לא משנה איזה רקדן אתה רוצה להיות, אתה חייב ללמוד קלאסי. בקלאסי אתה חייב ללמוד אצל מיה ארבטובה. וככה הגעתי למיה ארבטובה. בצבא, ביחידה שהייתי, לא היה חדר אוכל, אז היינו מקבלים דמי כלכלה. נוסף למשכורת הצבאית שהייתה קטנה, קיבלנו גם דמי כלכלה. ואנחנו היינו ישנים בבית, זה היה כמו עבודה, הולכים ב-8, גומרים ב-5, ואת הכסף של הכלכלה הייתי יכול לחסוך, וככה חסכתי, יכולתי לשלם עבור שיעורים. אי אפשר לעשות שיעורים, לא נתנו סטיפנדיות. בקיצור, האימא שלי יצאה מדעתה. אחי באותו זמן, קצת תקופה לפני זה, הקימו פה את IBM, ואחי עבד ב-IBM, בדומיין של אחת המחלקות. והאימא שלי המסכנה הייתה פונה לאחי, דוד, תציל את אחיך הצעיר, הוא רוצה להיות בתיאטרון, הוא רוצה לרקוד, הוא יהרוס לו את החיים, תציל אותו. אני אמרתי, לא, אני לא הולך ל-IBM, אני רוצה לרקוד. בקיצור, בתקופה שלקחתי שיעורים אצל מיה, הרקדנים בחדר הלבשה, רומנו תביא לי לירה, רומנו תביא לי סיגריה, רומנו יש סרט נהדר, אתה מוכן להסביר? כי אני מרגיש איכשהו שיש לי קצת כסף. ואני אומר, מה איתכם הרקדנים? אין לכם כסף? אתם לא עובדים? לא, אין עבודה לרקדנים. ואז באותה תקופה לא הייתה שום עבודה ראויה לשמה שתאפשר לרקדן לחיות, להשתכר כמו שצריך. אני מיד אמרתי, אני לא רוצה להיות רקדן, אני רוצה עבודה, שתכניס לי משכורת, שאני אוכל ללכת לתיאטרון, לקנות בתים, לבלות וכו' וכו' וכו'. ניגשתי לאחי. אחי היקר, תכניס אותי לעין. נשמע משהו, זה לא חברה שלי, אני אפנה אותך למשרד, ושם יגיד לך מה לעשות, אם תתקבל, יפה מאוד. ניגשתי לשם, נתנו לי טפסים למלא, עשו לי כל מיני מבחנים, התקבלתי לעבודה.
ב-IBM. אני שנאתי את העבודה, רינה. הייתי מסתכל על השעון, המשכורת הייתה אדירה, המשכורת אדירה של אותה תקופה. הייתי מסתכל על השעון שתגיע השעה 5 לברוח משם לסטודיו. זה פשוט קבלה אותי העבודה הזאת, לעמוד, ללחוץ על כפתורים, ציוט. באותה תקופה גם למדתי קצת אצל חואן אידיוס, שזו הייתה חוויה, ואני החלטתי, מחול ספרדי זו האהבה שלי. עד היום זו הבתי הראשונה, שלא שכחים. וחואן המסכן, או כמעט כל שנה הוא היה מפרסם שהולך ללמד ריקודי פלמנקו, היו נרשמים אצלו איזה 20 או 30 בחורים, והוא היה, כמו שפסנתרן, חוזר על הדברים. אם אז לא עשית, לא עשית שעות לגבי שעות, שזה שעמום, אבל זה חשוב, הוא היה מלמד כרית עקב, כרית עקב. שעה שלמה, כרית עקב, כרית עקב. אני אהבתי את זה, כי אני עמדתי, את יודעת, הייתה לי התחושה הזאת של הפלמנקו, כרית עקב, כרית עקב, כמו שבועיים, שלושה, חצי מה... אחרי זה הוא הוסיף עוד צעד, קרית עקב, זה תוספת, קרית עקב, עקב. אחרי חודש כבר כמעט לא נשאר, רומן לא תישאר, אני אלמד אותך, אני אעשה ממך רגדם. ובאמת הוא לימד אותי נפלא, עד שאמר לי יום אחד, אם אתה רוצה לראות פלמנקו ברצינות, סע לספרד. קיבלתי את ההצעה שלו, קיבלתי שנה חופשה מה-IBM, נסעתי לספרד. אני לא אספר את כל התהליך שם, אבל בשלב מסוים הפנו אותי ללמוד אצל אחת המורות הגדולות שקראו לה לקיקה, שהייתה נותנת רק שיעורים פרטיים, והרקדנים שהיו לומדים את השיעורים לפניי ואחריי היו יושבים ועושים את הפלמס, ככה נרגיש. היא הייתה נפלאה, צועניה פשוט נפלאה, ואז אני חושב שהייתה בשנות ה-60, כזאת אישה גדולה, צועניה בסטודיו בגודל הזה, פה היה מטבח, פה היה חדר שינה, הייתה מבשלת ואומרת, אני מסתכלת איך אנחנו רואים. ביום אחד מגיע אימפרסריה, המארגן האמריקאי, שהיה מארגן להופעות בזמן שהייתה צעירה ומופיעה עליי. וזה היה בזמן השיעור שלי, הוא ישב להסתכל עליי, ואני שומע אותו, אומר לה, מי זה הצועני הזה? יש לו עתיד גדול. Who is this gypsy boy? He has a great future. ‫לא ידעתי אנגלית. ‫אני ניגש אליו אחרי השיעור שלו, ‫ואני אומר, ‫I'm sorry to disappoint you, ‫but I'm not a gypsy boy, ‫I'm a Jewish boy from Tel Aviv. ‫הוא כמעט השכב על הרצפה, ‫הוא לא האמין, איך אתה מגיע לפה בכלל? ‫אז אני רוצה לרקוד פלמנקו, ‫והגעתי אליו. ‫תמשיך, יש לך עתיד גדול. ‫כעבור כמה חודשים שלמדתי אצלה, ‫והכסף הולך ועוזל, ‫והיא אומרת לי, תשמע, אתה מאוד מוכשר, אני רוצה לתת לך המלצה שתרקוד בלהקה. אתה רוצה? אמרתי, בוודאי. נתנה לי המלצה, ניגשתי למשרד של הלהקה, הזמינו אותי לסטודיו ובחנו אותי בפלמנקו, מה שאני יודע, וגם למזלי הרב שלמדתי קלאסי, גם בקלאסי. כי בפלמנקו יש הרבה ריקודי פולקלור, שזה כמו אחות הצדים קלאסיים, זה חשוב לדעת, באמת מזלי שידעתי. והוא החתים את החוזה לשנה שלמה, את יכולה לתאר לך שנה, אני רומן מתל אביב, שנה עם להקם. ציירנו ברחבי ספרד, שזו הייתה חוויה אדירה, אבל הייתי אומלל, הייתי בודד. לא היה לי קשר עם הרקדנים, הרקדנים לא סבלו אותי, כי אני הייתי גבוה מכולם, הספרדים בדרך כלל נמוכים קצת, כי גבוה, טלטלים ומצוענים. והם קצת היו עושים לי את המוות, קצת מציקים לי. חיכיתי לאיזה מכתב שיגיע מהארץ, שיגיד לי, רומנו, אל תהיה אומלל, תהיה חזק, שיהיה מה שאתה רוצה, תמשיך הלאה וכל זה. אבל כל המכתבים היו, רומנו, זה לא המקום שלך, זה לא המולדת שלך. כמו אמהות, תגידי שמוות, תחזור הביתה. בסוף נשברתי, ניגשתי למנהלת ואמרתי לה, אני מאוד מצטער, אבל אני חייב לחזור לארץ לישראל. מה? איך אתה מעיז? איזה מזל יש לך בגילך? אתה פה נמצא בלהקה, רוקד, יש לך עתיד, תישאר. שכנע אותי, נשארתי. ככה זה נמשך שלוש פעמים שניגש אליו ואמרתי לו שנשברתי. בפעם השלישית כבר לא היה לו כוח לשכנע אותי להישאר.
הוא אמר לי, טוב, הוא ידע שאני עובד ב-IBM, הוא אמר לי, טוב, תחזור לתל אביב, תעבוד ב-IBM, וכשאנחנו נבוא עם הלהקה לישראל, אתה תבוא עם הקדילק שלך, לשדה התעופה לקבל אותנו. זה מה שהגענו על השם. וחזרתי ארצה, ובאמת לא היה איפה לעבוד. ספרדי לא היה, החלטתי שאני מתמסר למודרני. אני חושב שבאתי אלייך לשיעורים באותה תקופה, רינה, שנתת שיעורי דראם, היחידה בארץ, מה זה שלימדה את הטכניקה של דראם, ואני די נכשלתי לטכניקה הזאת, בלט לא אהבתי בכלל, זה היה רחוק מלב על דראם, שהיה קשור לאדמה, מחובר לאדמה, מאוד התחברתי לזה. וכך המשכתי להופיע בכל מיני תיאטרות ביידיש, וגם קצת להמשיך לעבוד ב-IBM, ויום אחד המנהל של IBM קורא לי, הוא אומר, תשמע, הוא אמר, אתה בחור נהדר, כולנו אוהבים אותך, בכל המסיבות שלהם הייתי מופיע קצת ברקודים, ספרדי או מה שלא יהיה, ואתה יודע ש-IBM דורש לימוד מתמיד, כל יום יש טכניקות חדשות בחייו, לשבת על ספרים וללמוד. כמה שאני מבין בריקוד, גם ריקוד דורש עבודה יומיומית. אז תחליט מה אתה רוצה לעשות ותתמסר את זה ברצינות. מיד באותו שנייה, הושעתי לו את הגנה. אמרתי לה, החלטתי, היה נעים מאוד, תודה, ועזרתי. וככה אני הפכתי לרקדנני, כי באמת לא היו עבודות לרקדנים, אז פה עבדתי קצת שם, קצת הרבה עם החול היו אז. ביום אחד, זה יום שבת, אני הייתי הולך לים כל שבת, כולם היו הולכים לים, החופים היו מלאים, ואני בשפת הים ופוגשתי בחור שבשם ג'וקי ארקין, זה הפנטומימאי, והוא היה ידיד טוב של אנה סוקולוב, שאני לא ידעתי אז, והוא אומר לי, הוא אמר לי, מה אתה עושה פה בים? אמרתי, מה זה אומר? כולנו באים לים בשבת, אבל אתה לא יודע שאנה סוקולוב נמצאת פה בים? אני אומר, מי זאת אנה סוקולוב? מי זאת אנה סוקולוב? אנה סוקולוב היא קוריאוגרפית גדולה בארצות הברית, שהיא נמצאת פה בארץ, הולכת להקים להקה, היא עכשיו נותנת שיעור, אתה היית בשיעור הזה? היא הולכת לתת שיעור בבית ספר לדוגמה, שזה בסוף רחוב הירקון בבן יהודה. תלך לשם עכשיו, עוד מעט זה מתחיל, ותיכנס ותעשה את השיעור, אם אתה רוצה להיות רקדן. בסדר, בסדר. לקחתי את הפגל של הבגדים דרך החוף, הלכתי עד הסוף, עליתי דרך גן העצמאות, עברתי את רחוב הירקון, נכנסתי לאולם ההתענות, הייתי בהלם. האולם היה גדול מאוד, היה מלא מאנשים שישבו. ישיבה מסוכלת, שמתי את הבגדים בצד, מצאתי לי מקום לשבת, ישבתי גם כן. את הדממה, הדממה שסיכה היא לא הייתה לפני, יכול לשמוע כל רחש. ובין הרגדנים, בין האנשים שישבו, כי באו מכל הארץ לשיעור הזה, אנה סוקולוב, שאתה קטנה, רזה, ממש אישה קטנטונת, מסתובבת ככה בין האנשים שישבו על הרצפה, בשקט, דממה. ופתאום בהפתעה היא הייתה פונה אל מישהי, What are you doing here? Why you came here? Tell me, what are you doing here? והבחורה הייתה בהלם, גם באנגלית, שכנראה לא ידעתו, וגם פתאום שהיא פונה אליה בשאלות. והשניות שהיא חשבה ככה על התשובה, זה נשמע כמו נצח, Hurry up, we don't have time. והבחורה מסכנה בכל כזה, אני שומע את זה עד היום, I love to dance. You love to dance? זה הדבר הלא נכון להגיד לה, לעסוק לו, you love to dance? Go to the discotheque, go to the party. Here people are coming to work. אני חושב שהיא אמרה לה לעזור אפילו, עד כמה שאני מכיר איתנו. וכך היא נתנה שיעור, והשיעור היה עוד חוויה. באמת שזה היה שיעור של חוויה שלא עברתי מזמן. הטכניקה שלה הייתה מאוד דומה לטכניקה של גראם, כי עדיין מרפא גראם הרבה שנים, אבל הטכניקה אצלה הייתה מהבט מאוד חייתית, מאוד אנושית. לאט לאט, אם שהמשכת ללכת אליה שיעורים, החליטה להקים את התיאטרון הלירי, שנקרא בזמנו, שאני הייתי מאושר באדם, להשתתף בו, ואני זוכר, אני לפחות, או כמה מאיתנו עושים, היינו עושים את החזרות שלה בבכי, כי היא הייתה כל כך עמוקה ונכונה, העבודות של זו הייתה חוויה נפלאה שלי במחול, לעבוד בתקופה הזאת עם התיאטרון הלירי, היא עשתה את העבודה הזאת חדרים, שהייתה על אנשים בודדים בניו יורק. כל העבודות שלה היו על אנשים בודדים, אנשים מסכנים, על השואה, על כל העוול שבעולם.
מדי פעם הייתה לזה הברקה של עבודה שמחה, מדי פעם. אז באמת הייתה חוויה לעבוד איתה. אבל לצערנו הרבה, היא לא יכלה להישאר פה, כי הייתה לה התחייבות עם הלהקה שלה במקסיקו, שהייתה נוסעת ליד הרבה, כך שהייתה בארצה מקימה תוכנית, היינו מופיעים, זה היה כמו תקופת חלוציות, כי עד גם לא היו תיאטראות בארץ, היינו מופיעים בחדרי אוכל וקיבוצים, מקימים במים ושולחנות. וכך קרה שבאחת הפעמים שהיא לא הייתה בארץ, הודיעו לנו שלהקת בת שבע מקימה להקה מודרנית מקצועית, שהרקדנים לא יצטרכו לעבוד במקומות אחרים, זאת תהיה להקה מקצועית, בעזרתה של מרתה גרם. כולנו הלכנו עכשיו לבחינות האלה. הבחינות התקיימו בסטודיה של מי ארבעה טובה, בין השעות וזה וזה. זה יהיה שיעור קלאסי, שיעור מודרני, ולהראות איזה ריקוד קטן, מה, איך אנחנו עובדים. אני בכלל הייתי בטוח שאני לא אתקבל, כי אני זוכר שראיתי את הלהקה של מרתה בארץ, והרקדנים אצלה היו אלילים, ענקיים, אתלטיים, מקסימים, איזה גופות היו להם. ואני זכרתי את זה, ואני הייתי ציפלון, הייתי רזה, לא אתלט ולא טכניקה מצוינת. אני בטוח שאני לא אתקבל, אבל הלכתי לבחינות, וזה לקח קצת זמן עד שבסוף הם השתכנעו, כן, לקבל אותי. וככה התקבלתי ללהקת בת שבע. כששאלים אותי היום, למה התקבלתי ללהקת בת שבע? הוא אומר, זה לא בגלל הטכניקה שלי, זה בגלל שהייתי בחור יפה. אני חושב שככה יהיה, אני לא יודע. על כל פנים, ככה התקבלתי ללהקת בת שבע, שזו גם כן הייתה חוויה. ואז בוב כהן היה אחד מהקוריאוגרפים הראשונים שבא לעבוד עם הלהקה, והיינו נוסעים אליו לירושלים לקחת שיעורים, הוא לימד באקדמיה, וגם לעבוד על, הוא העמיד עבודה שהופענו בה בבחורה של הלהקה, המחוללים זה נקרא, והיינו נוסעים אליו לחזרות בירושלים, ובוב, מה זה, הוא היה מורה נפלא, באישיות נהדרת, אבל אי אפשר היה להצליח, לא היה שהוא היה פתאום נעלם. כי הוא לא אהב קשר עם אנשים, היינו גומרים את העבודה, חוזרים חזרה לתל אביב. וגם העלינו כמה עבודות של מרתה גרם, בזמנו שהיינו הלהקה היחידה שהיא נתנה לנו רשות לבת שבע להופיע בעבודות שלה, אבל לי לא היה שם קשר לעבודות שלה, כי זה היה צוות מצומצם, חוץ מהעבודה הזאת שעשועים מלאכים, שמאוד אהבנו. אבל כל יתר העבודות שהיו מבוססות על הקלאסיקה היוונית, שהיו מבוססות על דמויות מהקלאסיקה היוונית, שאני לא התאמתי לזה. אבל היו רק דנים בלהקה שהם היו הסולנים, כולל רינה גלור, רינה שנפל, משה פרטי ואהוד, שהם בעיקר הופיעו בעבודות האלה של מרתה. אני היינו כמובן להקה גדולה. וחוץ מבוב שהכין הופעה, באו עוד קוריאוגרפים שהכינו עבודות ללהקם. רקדתי, אבל לומר לך את האמת, אני לא כל כך נהניתי. אני אהבתי את העבודה בסטודיו. העבודה בסטודיו כבשה אותי, בשבילי זה היה כמו ארכיאולוג שחופר באדמה, בקרקע, וחופר וחופר, ואפילו לא מבטיחים לו אם הוא ימצא משהו, אבל הוא ממשיך כי זה מה שהוא רוצה לעשות. בשבילי העבודה בסטודיו זה כמו היה לחפור באדמה. לראות קוריאוגרפים עובדים בשבילי זה הייתה חוויה, כי לעשות קוריאוגרפיה אפשר לעשות המון דרכים. אני הייתי תמיד נהנה לראות איך הם מוצאים את הדרך מהתנועה הזאת לתנועה הזאת, והייתי עוזר להם קצת לקוריאוגרפים בכל מיני, אם זה במוזיקה, בפרט הטייפ, לא חשוב. עד שיום אחד הגיע גלן טטלי. הוא יצר את העבודה הציידים האגדיים, שהייתה עבודה מיוחדת ללהקה, והיינו ארבעה ציידים, והיה קטע שהיינו נושאים את הבנות על הכתפיים, והן היינו יורדות לאט לאט אחורה, ואנחנו היינו עוברים את הבמה לאט לאט, כאילו פגרים, פגרי חיות שצדנו. אבל זה היה קשה מאוד, הפרטנרית שלי הייתה כבדה, אני הייתי רזה. מילא אם את עושה את זה פעם אחת, ניחא, חזרות שלוש שעות, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, הגב הלך לי.
אגב, פשוט הלך לי, אבל נחתי קצת וחזרתי שוב לעבודה. ופעם שנייה זה קרה לי שוב. ממש נתפסתי אגב, זה היה בבוקר. ולא יכולתי להתיישר, שתפתי את הפנים, לא יכולתי להתיישר. אני נשקפתי על הרצפה, אני גרתי בגג בשדרות נודו, פינת דיזינגוף, על הגג עם שני כלבים נהדרים. ואני קורא שכני, תצילו, הצילו. באו שתי שכנות ומיד עם הידיים. מה קרה? אל תיגעו בי, אל תיגעו בי, אני אתן לכם מספר טלפון, תתלבנו לעבודה, שהמנהל יבוא, כי אני לא יכול לזוז. באמת ילפנו והגיע פרנסואה שפירא, שהמנהל בלק, אדם מקסים, באמת אתה מקסים. אני גם רוצה לציין שרות הריס, בזמן הייתה מנהלת חזרות, אישה נפלאה מאוד תרבותית. בקיצור, בפרנסואה שפירא, הוריד אותי על הגב שלו, גם גליה נדמה לי הייתה שם, ילידתי היקרה. הוא הוריד אותי מקומה שלישית למטה, והסיע אותי, לרופא במקווה ישראל היה שם, זה היה ל... קוראים לחוות הזו שלומדים שם חקלאות. מקווה ישראל? מקווה ישראל. ולהיכנס אל הרופא הזה, הוא היה רופא צמחוני, זה היה שביל ארוך להגיע, ואני הלכתי ככה, כפוף. לקח לי חצי שעה להגיע אליו, הוא השכיב אותי בביתה, טרח מפה, דרך לשם, פירק אותי לגמרי, הרגשתי קצת יותר טוב, אבל זה שוב פעם הכאבים חזרו. ואז היה רופא של התיאטרון, דוקטור גיטלר, שהיינו קוראים דוקטור גיטלר, אבל הוא אמר לי, אני עד כדי כך, היו לי כאבים חזקים, שהייתי נוסע אז לחדרה, היה שם בייגלמאכר בזמנו, שצנחנים היו בייגל, חיילים, מקרות בית, מכל שכבות הציבור, ומה שהוא היה עושה, היינו באים אל הכפופים ויוצאים ישרים. זה כוסות רוח. והייתי יוצא את ממנו, אפילו ההקלה הזאת, הקטנה, מה, היית יכולה לנשום? אבל דוקטור גיטלר אמר, רומן, תשמע, מצבך מאוד לא טוב, כי אני גם הייתי קצת, לא יכולתי להזיז את הרגל. אמר, אם זה יקרה לך, עוד פעם, אתה יכול להיות משותק לגמרי. וזה ממש הדאיג אותי, ואני החלטתי להעדיף שאני אפסיק לרקוד. הוא אומר, לא, תראה, אתה יכול לרקוד, אבל אתה לא יכול לעשות הרמות, להרים מסעות בדים, אסור לך. נו, באמת, יבוא הקוריאוגרפי, רומן לא לקח את גליה, תרים אותה על הכתפיים, ואני אוציא פטנק, ואני אגיד לו, סליחה, יש לי פטנק מהרופא, שאסור לי להרים. זה לא ייתכן דבר כזה, אמרתי, אני מפסיק לרקוד. מה הייתה ההבחנה? פריצת דיסק. פריצת דיסק. לשמחתי הרבה, המנהל אמר לי, רומנו, תשמע, אנחנו לא נותנים לך לעזור, אתה מאוד יקר לנו, אתה עובד מצוין, אתה תישאר, תהיה מנהל חזרות ומנהל הצגה. באותה תקופה היה לנו מנהל הצגה, שהוא היה מקבל צעקות מהרקדנים, התאורה הגיעה מאוחר, זה לא היה בפוקוס, זה לא היה בזמן, מסכן, תמיד היו צועקים עליו. והוא החליט שהוא עוזב, הוא הולך לעשות בסרטים, ואמרו שאני אחליף אותו, אני אהיה מנהל הצגה. רינה, מה אני אגיד לך? איך אני נהניתי מזה? איך אני נהניתי מזה? בחיים תכלת היה עושה את התאורה לרוב העבודות בנו, ואם העבודה הייתה 30 דקות, הוא היה עושה 60 קיורים, כפול מהזמן. מה זה? כל דקה היו איזה 10 קיורים, ואת יודעת מה זה? בזמנו היה הדימרים, זה לא כמו היום שזה כפתורים קטנים, משהו לא הקטן, היו 10 דימרים. עם מוט כזה שהיינו צריכים לאט לאט להרים את זה עם הברך ועם הרגל ועם המרפק. היו שם שני חשמלאים מקסימים, יחזקאל ושמעון, אני זוכר אותם עד היום. וכמובן הייתי יושב עם חיים חלט, רושם, וכמה שניות להרים את זה, כמה שניות להוריד את זה, הכל. באותו ערב ניהלתי את ההצגה. מה אני אגיד לך? אני רקדתי עם התאורה, לא הייתה לי חוויה כזו. כשאנחנו רוקדים, אנחנו לא שמים לב לתאורה, גם בזמן שעושים את התאורה, זה די מעייף, זה לוקח שעות, ולא שמים לב. אבל כשאני ניהלתי את הצגה ואת התאורה, אני הכרתי את הריקוד על בוריו, מה שעזר לי מאוד, הכרתי את המוזיקה מצוין, אני כמעט ולא הסתכלתי על הרגע, אני ממש... לאט, בנים, לאט, עדינה. לאט, לאט. אני באמת רקדתי עם התאורה, הייתה לי חוויה באמת ענקית, נפלאה. אני לא אזכר שאחרי הופעה, חיים תכלת ניגש אליי ואומר,
רומן, אני מזמן לא ראיתי דבר כזה, אתה עושה את זה פשוט מושלם, ואני באמת נהניתי מזה מאוד. כך נהפכתי לניהול חזרות ולמנהל הצגה, שמאוד מאוד אהבתי ונהניתי. מה כלל תפקיד של ניהול חזרות? ניהול חזרות זה היה לשבת עם הקוריאוגרף, לרשום הערות בקשר לעבודה שלו, מה שהוא מתכוון לעשות, בקשר לרקדנים, אם זה הספירות, אם זה ביחס למוזיקה, אם זה ביחס לספייסינג וכו'. וכשהוא זה פשוט לשמר את העבודה, זה התפקיד של מנהל חזרות, לשמר את העבודה, שזה אחריות עצומה, גם כן אחריות גדולה מאוד, אבל אהבתי את זה. כפי שאמרתי, אהבתי את זה כי אני הייתי בסטודיו כל הזמן עובד ולא על העבודה. אחרי כמה שנים של העבודה הזו, אני חושב שאולי כדאי לי לספר קצת על העבודה של ג'ון קרנקו, שכשהופענו בשטוטגרד, בגרמניה, ג'ון קרנקו, שהיה מנהל להקת השטוטגרד, אבל שאחד מהקוריאוגרפים הגדולים של הבלט הקלאסי, הוא ראה את הלהקה. ג'ון קרנקו היה אדם מאוד מאוד אנושי, כל הסבל שבעולם כאילו היה על הכתפיים שלו, והשואה בכלל שקרתה לעם היהודי בכלל כאבה לו מאוד, פשוט היה דבר נורא, וכשהוא ראה את להקת בת שבע בשטוטגרד, אחרי כל השואה הם מקימים רקדנים כאלה נהדרים, זה פשוט הוא היה נפלא שלו. הוא אמר, אני חייב לעשות עבודה ללהקה הזו, חייב. ובאמת, הוא בא ארצה, מעניינתי אז היה לנו מנהל אז בריין מקדונלד, שבקושי היה בארץ, הוא היה עסוק עם אשתו שהייתה בלרינה, הוא היה נושא לקוריאוגרפיות, נושא איתה, הוא כמעט ולא היה בארץ, ואני ניהלתי את הלהקה, אפשר לומר, ואני הבאתי את ג'ון קרנקו לארץ, ושכרנו לו דירה בבן סרוק, שהדירה הזאת הייתה שייכת לחסי לוי, והוא גר שם, והוא בא עם הכלב שלו, ארטוס, דלמטי, יפה, והוא אומר, רומן, שאף אחד לא יבוא להפריע לי. רק תביא לי ספרים על השירה העברית, מהשירה העברית. כמה שיותר ספרים מהשירה העברית. אם הספרים רק בעברית, תביא לי מישהו שיתרגם אותם, וכשאני אדע מה אני הולך לעשות, אני אקרא לך. בסדר? הייתי בא מדי פעם לעזור לו להוציא קצת את הכלב, שלא יסתובב וכו' וכו'. עד שלאחר תקופה מסוימת הוא מטלפן אליי ואומר לי, רומנו, I know what I'm going to do, please come. מה אני אגיד לך רינה? אני אגיד לך, זו חוויה, עוד חוויה. הריקוד במהלך כל החיים זו חוויה אחת גדולה, אבל יש חוויות בדרך, וזו הייתה אחת החוויות. אני נכנס לדירה, אומר, תסתכל על השירים האלה. היו איזה 10 דפים של השירה העברית. אני רק מלקרוא אותם, אני התחלתי לבכות. רק מלקרוא אותם. והרעיון של השירים ושל העבודה היה על עם שנכחד בשואה, ומתוך האפר הם קמים לתחייה. וזה התחיל עם גבעת הגביעות בשלג, אני לא זוכר בדיוק מי היה העם. בשני גרינברג. אורי צבי גרינברג. זה באמת היה מצמרר. וככה לאורך כל הדרך היה משיר השירים, המיים המייר, שזה היה שם היצירה, וזה הסתיים ואני רוצה תמיד עיניים, אני שנתן זאת. אני רוצה תמיד עיניים, לראות את יפי העולם ולהלל את מי שעשה אותו כל כך יפה, להלל. מה אני אגיד לכם? זו הייתה עבודה קלאסית, גדולה. אני לא אספר את מה שהיה לנו במהלך החזרות, כי העבודה לא הייתה כמו שהרקדנים היו רגילים לרקוד, זה היה כמו... המילים היו כל כך חזקות שהוא לא רצה ששום דבר, איך אומרים, יתעלה על המילים. אז הוא עושה עבודה מאוד מאוד פשוטה, בצעדים פשוטים, מקסימים, והוא ביקש שמישהי תבוא להקריא את השירים, הזמנו את חנה מרון, שהייתה יוצאת מן הכלל, ואני שואל אותו, מה עם מוזיקה? הוא אומר לי, אני לא רוצה מוזיקה קלאסית, מוזיקה של תזמורת, אני רוצה משהו ישראלי, קטן, נעים. אני אומר, אני חושב שיש לי בשבילך מישהי. ופניתי אז לרות, הייתה אז בחורה שנקראת רות המתופפת, היא הייתה מתופפת ליונתן קרמון,
בסיורים שלו, בהופעות שלו, והיא בכלל לא נגנה בין אנשים אחרים. אני פניתי אליה, הכרתי אותה טוב, וסיפרתי לה את הסיפור, והיא הסכימה להיפגש עם ג'ון, אמרתי, תקשיבו, תשמעי, תראי מה יש לו להגיד. היא הסכימה, קבענו פגישה בתיאטרון, רובל, שזה היה חסיד בזמנו. ומה אני אגיד לך? המונית חיכתה למטה. ג'ון ירד, נכנסנו למונית, המונית נוסעת לכיוון רובל, והרדיו היה פתוח. והם ניגנו מוזיקה של רות. וג'ון אומר לי, רומנו, this kind of music I want. This kind of music I want. כי זה הייתה של תופים, שקטה, קצת חליל, ישראלי. הוא מאוד התלהב. אמרנו לו, this is the lady we are going to meet. זה ממש הגורל, באמת גורל. הגענו, ותוך כמה דקות שהם דיברו, מיד נוצר ביניהם קשר, והיא כתבה את המוזיקה. אפילו אני זוכר שהלכתי איתה לחנות לכלי בית, והיא הזמינה איזה 50 כוסות שישימו על השולחן, ומילאו את המים, ועם האצבע היא הייתה עוברת על הסף של הכוס, וזה היה משמיע צלילים, כמו בכנסייה. אבל היא גם רצה שזה יהיה בטון מסוים, בסולם מסוים. היינו שם חצי יום. מזל שניכר את הבעלים שלך, אני לא יודע, לא לעשות מה שאתם רוצים. בקיצור, זו הייתה אחת החוויות הנפלאות שלי עם קוריאוגרף. ולאחר שהוא נסע, הרקדנים לא כל כך אהבו לעשות חזרות על העבודה הזאת. זה הרס אותי, זה כל כך כאב לי. ודי סבלתי מכל מהתייחסות. פשוט הייתי צריך להיות שוטר במקום מיני חזרות. לא אהבתי להיות שוטר. וגם המשפחה שהם ראו כמה אני סובל, וגם כמה חברים, כולל גליה, שכבר לא הייתה בלהקה בזמנו, אמרו לו, מנו, תעזוב, אתה תהרוס את עצמך. לא היה לי מספיק כסף ללכת לפסיכיאטר, לא. אז החלטתי לעזוב. זהו, סופית, אמרתי, אני עוזב. עזבתי את הלהקה, ודיברתי עם יונתן קרמון, שבזמנו הוא גיבש להקה לנסוע לארצות הברית. ואני סיפרתי לו שעזבתי את בת שבע, אני לא יודע מה לעשות. אמרתי, תצטרף אליי, תהיה קפטן, תקבל יותר משכורת, תיסע איתי לארצות הברית, נעשה את הסיור, ואחרי זה תישאר באמריקה, בניו יורק, ותלמד, עושה מה שאתה רוצה, תחפש עבודה בריקוד. נשמע לי נהדר. אני חושב שבוע אחרי שדיברתי עם יונתן, אני מקבל טלפון מבוב כהן, שהכיר אותי טוב, כי הייתי בא הרבה פעמים ארצה לעשות עבודות וללמד. הוא אומר, רומנו, I have a company in London. We started with a very few dancers, but now we have more dancers and I need an assistant. I need a rehearsal director. I heard you left the Bachelor Dance Company and you will be very good in this work and if you want, the job is yours. אני גמגמתי, what? What? Can you repeat it, please? אמרתי לו, תכתוב לי מכתב בדיוק מה העבודה, ולהקה, הוא כתב לי מכתב יפה יפה. ולמרות שאהבתי את הארץ, והיו שני כלבים נהדרים שלא רציתי לעזוב אותם, אמרתי, רומן נסע. וככה נסעתי, אמרתי, אני אסע לשנה, נראה איך זה, והייתי שם 22 שנים. בוא נעשה הפסקה.